מה שמיוחד בתפיסת העיצוב של מטבחי אביבי זה הבנת צרכי הלקוח. עוד לפני שבכלל אנחנו מתכננים מטבח, אנחנו יושבים מול הלקוחות, אנחנו מנסים לזהות את הצרכים הממשיים שלהם, עד לרמה של כמה נפשות הם בבית, מי מבשל בבית, ימני או שמאלי. האתגר הוא כמובן שהמטבח יהיה הכי יפה שיש ומאוד פרקטי ונוח ללקוח. החברה שלנו היום נמצאת כמעט בכל מקום בעולם. אנחנו מסתובבים את הארוחות בינלאומיות, מביאים משם מכונות, מביאים משם רעיונות וממשים את הכל כאן אצלנו במפעל. סמארט קיצ'ן זה קולקציית מטבחים חכמה שפיתחנו אותה לאור העובדה של הבנייה היום בישראל וכל התכנון של החללים של האופן ספייס בצורה הכי מינימליסטית והכי נקייה שיש, אם זה על ידי הסתרה של מוצרי חשמל בתוך הארונות, מגירות נסתרות, שולחנות נסתרים. המטרה היא באמת לתת איזשהו מטבח up to day שעונה על הצרכים שלו וישרת אותו בצורה הכי טובה שיש. יש יתרון גדול לטכנולוגיה המתקדמת. מטבח היום משלב המון פרטים והמון חומרים. הכל צריך לעבוד יחד בצורה מושלמת ובשימוש נכון. ידיים טובות זה לא מספיק. צריך טכנולוגיה כדי ליצור מוצר מהיר יותר ומדויק יותר. יש לנו כאן את המכונות הכי טובות בעולם, אין פשרות. ובגלל זה חברות הבנייה המובילות בישראל עובדות איתנו. מגיל 14 התחלתי לעבוד בתור נגר. אני מכיר את המקצוע הזה מלמטה עד למעלה. הן מבחינת התכנון, הן מבחינת הייצור שלו, והן מבחינת ההרכבה שלו. תשלב את זה ביחד עם הטכנולוגיה והחדשנות. שיש היום בחברה שלנו, אתה מקבל מוצר מושלם, מהיר, יעיל ומדויק. העתיד של מטבחי אביבי הוא תמיד לחשוב קדימה, לחשוב גם על הפרקטיות וגם על החדשנות. זאת המחויבות שלי ללקוח. Thank you.